ששווה לך נשמה היום לי בכלל, שווה לנו לשבת, אני ואתה ולתכנן כפית אחרת גם ולפוס את שם. אני אפשר, אבל לא, תראה כבר, הבעיה היא ש... תראה. אני אפילו, אני אגיד לך, אבל אנחנו אפילו שזה יהיה שש. סתם, רק לדוגמה שתדע. ולא נכנס לי ולשאול, לא נכנס כל הכל, לא נכנס. לא נכנס, הפכתי את העולם הזה, לא נכנס לי. כל מה שאפשר, אז תקופה לך, לא נכנס שלוש. נכנס שתיים, רגיל, עם מרווח שנשאר, חייב להישאר.